קהל נכבד, ערב טוב, ברוכים הבאים, אנחנו מתחילים. אמר רבי יודן בר סימון, שלושה מקומות שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל לומר, גזולים הן בידכם, ואלו הן, מערת המכפלה ובית המקדש וקבורתו של יוסף. יש המטילים ספק בריבונות העם היהודי על חלקים מארץ מורשתנו. גם היום כמו אז, עלינו להדגיש ולהדגים את הקשר שלנו עם אחינו עם ישראל, עם תורת ישראל ועם הזכות לחיות כאן בארץ ישראל. בפתח שנת ה-50 לאיחוד העיר ירושלים ולשחרור חבלי ארצנו, אנו מברכים על הנס בסופם של ששת ימי לחימה, אשר הביא לגאולת קרקע ולגיבוש זהות יהודית חדשה וגאה כאן בישראל. חג ירושלים שמח. פרס מוסקוביץ' לציונות, ששמו הרשמי הוא פרס עוז ציון, יונק כאן עוד מעט הערב בפעם התשיעית. השנה יונק בפעם הרביעית גם פרס רוח ציון לדור הצעיר. נדמה שנוכח השיח הציבורי בתקופה הנוכחית, פרס מוסקוביץ' לציונות הופך לחיוני יותר לשיח הציבורי שלנו. מילים כמו ציונות, התיישבות, יהדות, תורה, חסד והתנדבות לא תמיד מובנות מאליהן. הערב הזה מבקש להיות אלטרנטיבה, לצאת אל עולם העשייה, אל מי שלא תמיד מדברים הרבה, אבל עושים המון, בשקט ובצניעות וביסודיות. אין מקום ראוי ומעניין להעניק את פרס מוסקוביץ' לציונות מאשר כאן, בגן הלאומי עמק צורים, את האפר ואת הפסולת שנשפך על ידי הוואקף מהר הבית, מסננים בפרויקט ארכיאולוגי ענק כאן בעמק צורים, ומוצאים עתיקות ואוצרות של העם היהודי. ואין מקום מתאים יותר לציין ולחגוג ולהעניק פרסים על כל אלה מאשר בירושלים. בירושלים הנבנית מול עינינו, הנבנית כאן 49 שנים מאותו יום שבה שוחררה במלחמת ששת הימים. היום הזה הוא ההתחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. היום הזה הוא ההתחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוכך היא מסתתרת. אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך הדרך. אל תפחד עכשיו, אם לא היום אולי עוד שנה. אם לא היום אולי עוד שנה. היום הזה אתה ראשון, בעצמך אתה בחרת. ביום הזה הניצחון, בעצם זה שלא נשברת. אל
תתייאש עכשיו, האמונה אותך שומרת. אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה עברה עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בידוד, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר, אין איש יודע. היה אז בוקר היום השני למלחמה בירושלים. האופק החביר במזרח, היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. התנהל קרב עקשני, קטלני, הירדנים נלחמו בעקשנות. אוויר הרים צלול כיין, וריח אורני, ניסר ברוח הארבעים עם כל פעמונים. החלטנו לפוצץ את הבונקר שלהם בחומר נפץ. חיכיתי מעליהם עד שחזר הבחור עם חומר הנפץ. הוא היה זורק לי חבילות חבילות, ואני הייתי מניח את החבילות אחת אחת בפתח הבונקר שלהם. להם הייתה שיטה. קודם זרקו רימון, אחר כך ירו צרור, אחר כך נחו. אז בין צרור לרימון הייתי ניגש לפתח הבונקר שלהם ושם שם את חומר הנפץ. הפעלתי את חומר הנפץ והתרחקתי כמה שיכולתי. אני לא יודע למה קיבלתי צלש, בסך הכל רציתי להגיע הביתה בשלום. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר. שופר קורא בהר הבית, בעיר העתיקה. ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בסוף העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. פירות טעים קיבלנו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדל, חדל, כל הכוחות חדל. תחנת תלמיד, כאן מתלמיד, כל הכוחות חדל, תבוא. תחנת תלמיד. חטיבת הצנחנים של מוטה גור ציינה את כיבוש ירושלים עוד באותו היום במסדר חגיגי בהר הבית. משם החלה הנהירה אל עברו האחר של הקיר, לכותל המערבי. ברגע זה אני יורד במדרגות אל הכותל. זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. איחדנו מחדש את ירושלים המבותרת. חזרנו לקדושים שבמקומותינו. חזרנו על מנת שלא להיפרד מהם לעולם. היום הזה הוא התחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בידוד, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר, אין איש יודע, אין
יודע היום הזה הוא ההתחלה. לבחור בכל שנה את הזוכים זו באמת משימה לא קלה. מאות הצעות רבות וטובות מגיעות אל ועדת הפרס. זאת הזדמנות להודות לחברי ועדת הפרס, הגברת צ'רנה מוסקוביץ', יושב ראש ועדת הפרס, פרופסור משה ארנץ, תת-אלוף במילואים אביגדור קהלני, הרבנית אסתר יונגרייז, השגריר לשעבר מר יורם אטינגר, הרב פסח לרנר, סגן אלוף במילואים הרב ידידיה אטלס, הרב דניאל מוסקוביץ', פרופסור ישראל אומן, חתן פרס נובל, יועץ מיוחד לוועדת הפרס, הגברת רות ליברמן, המנהלת הכללית של הפרס, והגברת שרה פלי, מנהלת הטקס. זה המקום גם להזכיר את הארגונים שהיו שותפים לוועדה המייעצת לפרס רוח ציון, שליוו אישית את הזוכים בפרס רוח ציון בשנה הקרובה ויסייעו להם, המכון לאסטרטגיה ציונית והמכללה למדינאות על שם עידו זולדן, ויחד איתם פורום קהלת, אם תרצו, רגבים, האגודה לזכות הציבור לדעת והפורום המשפטי למען ישראל. תודה רבה לכולכם. ראש הממשלה מר בנימין נתניהו שלח לנו את ברכתו לפרס, ברכת ראש הממשלה לטקס הענקת פרס מוסקוביץ' לציונות 2016. בני משפחת מושקוביץ', חברי ועדת הפרס, הזוכים בפרסי עוז ציון ורוח ציון וידידים יקרים. בנימין זאב הרצל כתב ב-1904, קראתי פעם לציונות אידיאל אינסופי, ואני מאמין באמת כי גם לאחר השגת ארצנו, ארץ ישראל, לא תחדל מלהיות אידיאל. דברים נוקבים אלה מתבלטים במלות קוקפם גם היום. הציונות חוללה מפנה מהותי בגורלו ובמעמדו של העם היהודי, היא הביאה להקמת מדינת ישראל, להגשמת חזון קיבוץ הגלויות, לכינון כוח מגן חזק ששומר על ביטחוננו, וליצירת חברה שמתאפיינת ביצירתיות, רוחניות ותרבותיות בולטת. אבל הציונות היא תמיד באמצע הדרכה, כאידיאל אינסופי, עליה להתאים עצמה לנסיבות המשתנות ולחתור קדימה. מלאכה רבה עוד לפנינו, למצות את הכוחות האדירים שתמונים בנו וליצוק תכנים חדשים בקיומנו הריבוני. מעל הכל, הציונות זקוקה לצבא המגשימים שיפעלו במסירות למימוש הרעיון הלאומי. כל דור ואתגריו, כל דור ונושא הלפיד שמפלסים דרך לרבים. פרס מוסקוביץ' היוקרתי משקף את מיטב העשייה הציונית בתחומי החברה, ההתיישבות, הביטחון, החינוך וההסברה. זוכי הפרס לשנה זו תורמים כל אחד ואחת בתחומו להעצמת כוחנו ולהבטחת חוסנה של המדינה. הרב בני אלון, יהודה הראל, קרולין גליק, שרה עצני כהן וגילי כהן הם מצטרפים לרשימה המכובדת שמקבלי האיתור בשנים הקודמות ומשמשים דגם לחיקוי בעבור הציבור הרחב. טקס הענקת הפרסים שמתקיים בעמק צורים למחרת יום איחוד ירושלים מציין את פתיחת שנת היובל לשחרור קודשי עמנו מידי זרים במלחמת ששת הימים. ירושלים, בירתנו הנצחית, היא אבן יסוד בהוויה הציונית, כערש האומה, כסמל לחיסופי הדורות וכמוקד מוחשי של הלאומיות הישראלית המתחדשת. הוקרתי העמוקה נתונה לכולכם, וברכות חמות לזוכים, עלו והצליחו. בברכה, בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל. אתם יודעים, תמיד מספרים לי, שהייתי ילד, תמיד עלינו לירושלים, ואני חשבתי שהעלייה היא בגלל שעולים בערים ככה, ויש עלייה, רואים את העלייה הפיזית הגשמית. אבל כשגדלתי, הבנתי שהעלייה לירושלים היא בעצם עלייה רוחנית. כי אתה יודע, אדם שגר בחרמון לא עולה לירושלים פיזית, אבל הוא עדיין עולה לירושלים, כי יש ארבעה עולמות רוחניים. עולם עשייה, עולם יצירה, עולם בריאה ועולם אצילות. ומסתבר שאדם עולה לארץ ישראל, הוא כבר עולה מעולם עשייה לעולם יצירה. ואדם שעולה מעולם יצירה לעולם בריאה, זה אדם שמגיע לירושלים. וכל אחד שעולה לירושלים מרגיש משהו בנשמה,
לא רק שהוא עלה פיזית, גשמית, אלא משהו בנשמה שלו, הנשמה גואה, כשהיא מגיעה כאן לעולם הרוחני הזה, הקדוש הזה, שנמצא כאן בירושלים. ואתה, קהל יקר ומכובד, אני מתכבד להזמין באהבה ובכבוד גדול את שר החינוך, חבר הכנסת נפתלי בנט, בבקשה. אחיי ואחיותיי, חברי הכנסת, רב הכותל והמקומות הקדושים, רבנים ואישי ציבור, הגברת צ'רנה מוסקוביץ' ושאר המשפחה, אי אפשר להיות במקום יותר מוצלח מכאן, וכשאתה נעמד כאן אתה לא יכול שלא להיכנס למכונת זמן ולחשוב שאם היינו פה לפני 3,800 שנה, היינו רואים שם אב וילד הולכים ברגל להר המוריה, אברהם ויצחק, ואז שוב נכנסים למכונת הזמן, עפים ככה 800 שנים קדימה, ורואים מלך צעיר ואמיץ שמאחד את עם ישראל, המלך דוד, ויוצר ממלכה מאוחדת, לצערנו לא להמון זמן, ואז עוד בערך 500 שנה ורואים את האש שעולה על הבית שלנו, ויהודים שיוצאים לבבל, אבל אחרי 70 שנה חלק מהיהודים, אלה שלא נשארו באמריקה, מגיעים ובונים את הבית השני, ואז רואים פה בנאים שבונים מפעל עצום, את בית המקדש, הבית השני. אבל שוב, אחרי בערך 500 שנה, הרומאים מגרשים אותנו למשך 2,000 שנה. ואז רואים את לוחמי תש"ח נלחמים, אבל לא מצליחים, ונשארים מחוץ לעיר העתיקה. ואז, ממש כאן למעלה, רואים את מוטה גור, מסתכל על העיר העתיקה ופוקד על חייליו לצאת ולשחרר את העיר שהייתה מקור לגעגועים. האיש החילוני מוטה גור, איזה קדושה ואיזה אהבה הוא ביטא. העם היהודי הביא את הבשורות הגדולות ביותר לעולם כולו. בשורת האמונה באל האחד, ושכל אדם נברא בצלם. בשורת השבת. בשורת המוסר הנצחית, שיש טוב ויש רע. ועל פני כל הדורות, העם היהודי והיהודים, חוללו שינויים עצומים בדרכו של העולם, כי זה יהודינו. אנחנו היום עומדים פה כדי לציין אנשים שחוללו שינוי עמוק בעם ישראל, במדינת ישראל, בציונות. אנשים שהסתכלו על המציאות, אבל לא ראו את המציאות, אלא ראו מה יכול להיות. ואז פעלו והפכו את הדמיון למציאות. אנחנו מציינים פה את יהודה הראל, שהקדיש את חייו להתיישבות, לחקלאות, והוא ראה חזון גדול, והנה שמענו קול גדול עכשיו. הוא ראה חזון כשאף אחד לא ראה. הוא הסתכל על רמת הגולן ימים אחרי מלחמת ששת הימים, ועלה
לרמת הגולן, והשאר היסטוריה. ואנחנו רק בתחילת הדרך ברמת הגולן, רק בתחילת הדרך. אנחנו רואים את קרוליין גליק, שבימינו אלה היא מסמלת שבירת תפיסות והאומץ לשבור תפיסות, גם אם אני לא תמיד מסכים איתך על הכל, ולא כדאי לכם לא להסכים עם קרוליין, לא תשמעו את הסוף, אבל בכל צעד ובאומץ בלתי רגיל, כי זה לא פופולרי להביע את העמדות שאת מביעה, לא פופולרי, אותך אוהבים, אבל את לא פוחדת פעם אחר פעם לשבור את ה... לנפץ את הזכוכית של תפיסות, ואני חושב שאת ממש משנה תפיסות בעם ישראל ובעולם. ואנחנו מעלים על נס גם את הרב בני אלון, שחייו שזורים בהתיישבות, בלימוד תורה, בהקמת בית אורות, אין מקום יותר מתאים, במנהיגות פוליטית אמיצה, בניפוץ גם של תפיסות ופתיחה שלנו לידידינו בכל העולם, והבנה שזה נכס אסטרטגי והעבודה החכמה והנבונה. ובזכותכם, בזכותכם שאתם נושאים את האלונקה או את המסע הלאומי הזה שנקראת מדינת ישראל, בזכותכם אתם מעצבים, ואתם מעצבים עבורנו את ישראל של עוד 100 שנים ו-200 שנה. אנחנו בתקופה מופלאה. ממש חשוב לעשות תרגיל יומי, להתרומם מעל ההוויה הנקודתית כרגע, ומה הוא אמר, ומה הוא אמר, ולהבין את התמונה הגדולה. התמונה היא מופלאה, היא בלתי נתפסת. יהודה שנולד באירופה, טרום השואה, מי היה מדמיין בשיא השפל של השואה, שרק עוד כמה שנים תהיה מדינה יהודית, ועוד מדינה יהודית עם 6.5 מיליון יהודים. מי שרוצה לראות ציונות שיביט מכל מקום ביהודה ושומרון על ארץ ישראל, יראה מה זה? ערים, פוליטיקאים שרבים, הגענו למנוחה ולנחלה. מה יותר טוב? הגענו למדינה יהודית ריבונית, וצריך כל פעם שאנחנו מתרגלים לצוות את עצמנו ולא להתרגל לזה, להבין שזה מופלא, אנחנו בדור מופלא. והאתגר הגדול של הדור הבא, הדור שלנו, הוא לצקת לתוך הציונות את היסוד היהודי השורשי העמוק, כי אנחנו פה לא בגלל שזה ארץ מקלט. אנחנו לא כאן בזכות השואה או בגלל השואה. אנחנו לא כאן בגלל האנטישמיות. גם אם לא היה שום אנטישמיות, אנחנו כאן כי ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, זה הבית שלנו. אז לכם אני רק רוצה לומר, בשם עם ישראל, בשם ממשלת ישראל, אני אוהב אתכם מאוד מאוד. עם ישראל אוהב אתכם ומודה לכם. תודה רבה. תודה רבה לכבוד שר החינוך, מר נפתלי בנט, תודה רבה. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, אני שמח להזמין לכאן את להקת ג'ודו, בבקשה. Thank you.
אוויר הרים צלול קיים וריח אורני נישא ברוח הארבעים עם כל פעמוני ובתרדמת אילן ואבן שבויה בחלומם העיר אשר בדד יושבת השם גם בשנה הבאה אם לא בבית המקדש אם לא בבית המקדש אז בוא לפחות כולה ביחד לשעה הבאה בירושלים היי לשעה הבאה בירושלים אבדויה היי לשעה הבאה בירושלים לשעה הבאה בירושלים אבדויה היי לשעה הבאה בירושלים בירושלים אבדויה לשעה הבאה בירושלים בירושלים הבנויה אחד אחרון היי לשנה הבאה לשנה הבאה בירושלים בירושלים הבנויה שאשתי הייתה צעירה, היא הייתה ב-MTV, היא אהבה את יוטו, עכשיו היא עברה קצת שינויים והיא אוהבת את ג'וטו. טוב, אנשים משתנים. לצערנו הרב, גם השנה, עלינו לשאת את התפילה הזו בתחילתו של הערב, תפילה לשלום השבויים והנעדרים שגורלם לא נודע. אני מזמין את הרב דוב ליאור להתפלל יחד עמנו לקיומה של ההבטחה ושבו בנים לגבולם. מי שברחבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, משה, אהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וינצור את נדרי צבא ההגנה לישראל ואת השפועים ובתוכם, רון בן בתיה, זכריה, שלמה בן מרים, יקותיאל יהודה, נחמן בן שרה, צבי בן פנימה, גיא בן רינה, בתוך שאר אחינו בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהקהל מתפלל בעבורם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ויוצא מחושך וצל מוות ומוסרותיהם ינתק וממסוקותיהם יושעים וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם יודו לאדוני חסדו ונפלותיו לבני אדם וקוים במקרא שכתוב ובדויי אדוני ישובו נובל בציון ברינה ושמחת עולם על ראשם ששון ושמחה ישיגו ונשאו יגון והנחה ונאמר אמן. תודה רבה לרב דוב ליאור, אפשר לשבת. השנה אנחנו נכנסים לשנת ה-50 לשחרור ירושלים,
לשנה העשירית במחולקת פרס מוסקוביץ' לציונות. זאת אומרת שמתוכננות לנו השנה שמחה גדולה בירושלים, וכאן בעוד שנה נציין יחד עשור לפרס יובל לשחרור ירושלים. במיוחד למעמד הזה הכנו סנונית ראשונה. אני רוצה להכיר לכם את עוז. שימו לב. זו לא סונית, זה עוז אריה ירושלים. הוא ילווה אותנו במשך השנה במיזמים חינוכיים, ובטקס בשנה הבאה הוא יהיה אורח של כבוד. ועכשיו רבותיי, אנחנו עוברים לחלוקת הפרס, ואנחנו מתחילים בדור הצעיר, פרס רוח ציון ליזמות צעירה. After 2 or 3 years in the army, it's not surprising that most young Israelis want to get out of Israel and travel the world. יצאתי עם אשתי לטיול הגדול אחרי צבא, אחרי ככה פרק זמן אינטנסיבי בצהל. היינו בבית חב"ד, יושבים שם ככה באולם, אולם ענק. ואני אומר לאשתי, מה זה, אנחנו פה 1,000 ישראלים, באי קטן, נידח, בדרום תאילנד. מה קורה פה? אלפי ישראלים הולכים למקומות הכי חלשים בעולם, בסדר, כחלק מהטיול. אפשר לשלם את זה גם איזו עשייה הומניטרית. בוא נעשה עם זה משהו, בוא נראה אם זאת ישראל האמיתית. וככה באמת נולד הרעיון של לוחמים ללא גבולות שם בבית חב"ד בקוסאמוי בתאילנד. הרעיון היה באמת למנף תשתית עצומה, לשלב לכל אחד מהם עשייה הומניטרית במדינות העולם השלישי כחלק מהטיול הגדול. א', כמובן לעשות טוב, וב', ולא פחות חשוב, להראות את הפנים האמיתיות והיפות של ישראל ברחבי העולם. התחת הראשונה יצאה להודו ב-2014, ב-2015 בנוסף להודו גם שילבנו עשייה בדרום אמריקה. השנה 2016 כבר החלנו את הפעילות לשלוש יבשות שיצאנו צוותים לאתיופיה, לדרום אמריקה בארגנטינה ולהודו שבמזרח. תנועת ישראל שלי היא קמה בשנת 2010 על ידי נפתלי בנט ואיילת שקד. היא התנועה הציונית לאומית הגדולה היום ברשת. אנחנו פעילים בעיקר ברשתות החברתיות. יש לנו עמוד פייסבוק עם למעלה מ-150,000 עוקבים, גם חשבון טוויטר ורשימת אימיילים עם עשרות אלפי מנויים. ובעצם הרעיון הוא לעשות ציונות. תנועת ישראל שלי קמה כדי להוות גוף של ביקורת תקשורת. עיקר שלה היה באמת להוות מעין ביקורת על התקשורת הישראלית, שהייתה מאוד מאוד שמאלה, גם היום עדיין המפה איננה מאוזנת, אבל היום אנחנו עשינו חשיבה מחודשת כדי לראות האם רלוונטי, האם המטרות הן עדיין רלוונטיות. והגענו למסקנה שהכוח שלנו הוא בהפעלת ההמונים. זה הכוח שלנו, הציבור הישראלי מקשיב לנו, והוא עושה מה שאנחנו אומרים לו, כשאנחנו מנמקים את זה בצורה רציונלית ואמוציונלית נכונה. והכוחות האלה דרושים במקומות אחרים, ולאו דווקא בשוק התקשורת המקומי. בין אם זה כוחות שמופנים כלפי חוץ במלחמה בחרם, ב-BDS, בתנועה שהיא המונית וכלל עולמית, והציבור הישראלי יש לו משקל מאוד מאוד רציני בכל המאבק הזה על הלגיטימציה וכנגד הדה-לגיטימציה שעושים היום בעולם למדינת ישראל. הגענו למסקנה שהקרב על המדינה, ולא רק בתוך המדינה, הוא קרב מאוד מאוד חשוב. אחרי שיצאנו מעופרת יצוקה, לנו הייתה תחושה נורא טובה מההתנהלות האתית שלנו בלחימה, ושיצאנו ראינו שפשוט העולם מכיר משהו אחר לחלוטין. אז לשלושתנו היה דרייב נורא נורא חזק להראות לעולם מי אלה באמת לוחמי וחיילי צה"ל. היה לנו תרחיש נורא אופטימי שהגיעו כלי תקשורת מכל העולם לסקר את הפרויקט. אני חושב שבתרחיש הכי אופטימי שחלמנו בהתחלה זה לא הגיע למה שזה קרה בפועל.
שבאמת מגיעים צוותי צילום מארצות הברית, מגרמניה, לבוא, מצטרפים אלינו למשלחות כדי לסקר את העשייה של החיילים הישראלים עם תום שירותם הצבאי. אני חושב שזה דרייב שנתן לנו המון כוח, באמת לבוא להראות מי אנחנו באמת, מי זאת ישראל באמת, ובפרט מי אלה לוחמי וחיילי צה"ל בעולם. יצאנו לדרך כשלושה קצינים בצה"ל ושלושה אנשים שמאמינים שיש גם עשייה משמעותית שצריכים לעשות גם בארץ לצד הפרויקט. החלטנו לייסד את פרויקט עניי עירך, והוא למעשה התנאי היחיד שאנחנו מציבים למי שרוצה להצטרף לפרויקט. לפני שאתה יוצא לטיול הגדול והתנדבות במהלכו, מחויבים לעשייה חינוכית בארץ, בישראל, עם נוער בסיכון. ויוצרים איזשהו קשר שלנו חשוב, א', בהיבט של האמירה, גם למתנדבים וגם לנו שלצד העשייה שאתם עושים בחו"ל, חשוב לנו שאתם חוזרים לארץ, לזכור שיש לנו גם עשייה משמעותית לעשות פה. זה מבחינתנו לא סתם ולא בכדי מהווה את התנאי היחיד להצטרפות למשלחות שלנו בחו"ל. כי אם נציגה של שוברים שתיקה מופיעה בפני מפלגה באיחוד האירופי שהיא תומכת ב-BDS ומשטים לעזה, אני מצטטת, את המבצע הבא נמצא מעבר לפינה, אנחנו מאמינים שצריך להיות מחיר לכך, כלומר מי ישלם את המחיר? מדינת ישראל. אנחנו מאמינים שמישהו צריך למנוע את המבצע הבא, היא אומרת את זה לתומכי BDS. ישראל שלי בעוד 10 שנים תהיה תנועה שהיא כלל עולמית, היא תנועה שמוטת השליטה שלה היא לא רק הציבור הישראלי, אלא ציבור שהוא אוהד כלל עולמי, בין אם זה קהילות יהודיות, נוצרים אוונגליסטים או סתם אוהבי ישראל, שרוצים לפעול למען ישראל, ויש להם את הכוח והאנרגיה לפעול למען ישראל בקליק. אם אני צריך לחשוב, דמיין איפה אנחנו נהיה או רוצים להיות בעוד עשור, אני חושב שהתשובה היא עושים בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו, רק בכמויות ובתדירות הרבה יותר גדולה, ולקחת את החזון הזה של מדינת ישראל כחברת מופת של אור לגויים, לקרום בור וגידים. הציונות היום זה להבין בכל דור מה הדבר שאנחנו צריכים הכי הרבה. אני חושב שלצד העשייה החשובה, בין אם זה בהתיישבות, בין אם זה ביישוב הארץ, מקום המדינה וגם היום, יש ערך משמעותי שהעולם יכיר מי אנחנו באמת ולהגשים באמת את התפקיד של עם ישראל בצורה הכי פשוטה שלו. לא רק בדיבורים גדולים, אלא באמת בעשייה בשטח. העולם לא שונא אותנו, פשוט מחכה שישראל תגשים את מה שהיא צריכה לעשות. ציונות בעיניי היא אחריות ודאגה לעם ישראל בארץ ישראל, במסגרת של מדינה יהודית עצמאית בארץ ישראל. מה שמניע אותי זה אכפתיות. אכפת לי ממה שקורה פה, אכפת לי מאיך שזה קורה, ואכפת לי שזה גם ימשיך לקרות. ואני רוצה להפנות את האנרגיות שלי בכיוונים שאני רואה שיש לי בהם תרומה ושיכולים להשפיע. להענקת פרס מוסקוביץ' לציונות תשע"ו ופרס רוח ציון ליזמות צעירה, אני מתכבד להזמין את הרב דניאל מוסקוביץ', בבקשה. פרס רוח ציון ליזמות צעירה מוענק השנה לשרה עצני כהן, יושבת ראש תנועת ישראל שלי, תנועה ציונית המעודדת עשייה למען ישראל על ידי שימוש ברשתות החברתיות ובפעילות שטח, הרותמת המונים למאבק למען מדינת ישראל חזקה ובטוחה יותר. שרה עצני כהן, בבקשה. אגב, רק שתדעו שאת הקמפיין האחרון שאתם יודעים על החייל יהודה יצחק למען הנגשת ביתו, אנחנו יודעים שאת רוב הפעילות עשתה הגברת המקסימה הזאת כאן, וביממה אחת הצליחו לתרום ולאסוף לו 1.25 מיליון, והרבה בזכותך. בבקשה. כשיהודה יצחק הישראלי התגייס, הוא כתב למשפחתו: אני מרגיש שאני יוצא כשליח שלכם, שליח בהגנה על המולדת, בשמירה על הבית, שליח בקירוב לבבות. השבוע זכה עם ישראל להיות השליח שלו. הוכחנו מה זו סולידריות, הוכחנו מה זו אהבה, והוכחנו שעם ישראל לא מפקיר פצועים מאחור, וזו לא רק סיסמה. ישראל שלי הובילה, אבל ישראל שלנו היא פשוט נפלאה. מיסס מוסקוביץ',
My Israel is your Israel. And our Israel is wonderful. Thank you. תודה רבה, השר העצני כהן, כל הכבוד. פרס רוח ציון ליזמות צעירה מוענק השנה לגילי כהן. מייסד עמותת לוחמים ללא גבולות, מיזם להצגת הפנים האמיתיות של חיילי צה"ל בעולם, על ידי שילוב התנדבות הומניטרית במדינות העולם השלישי, כחלק מהטיול הגדול אחרי צבא. גילי כהן, בבקשה. ושוב ברכות לשרה וגילי כהן, תודה רבה. תודה גם לך, כבוד הרב, תודה רבה. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, שוב, ג'וטו! שם במרומים הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים. הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אפשר להצטרף אל עובר עולמנו כמו ילדים, אשמור ואל תעזור. תן לנו אור בשמחת נעורים, תן לנו קורח עוד פעור. מול עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור בשמחת נעורים, תן לנו גם לאור. מה כבר נותר לנו עוד בימים, מה כבר נותר כל היום. שמש טיפה והמון מבטים, לילה ויום של חלום. תודה רבה. אנחנו עוברים לחלוקת פרס מוסקוביץ' לציונות, פרס עוז ציון. אני מתכבד שוב להזמין לבמה את כבוד הרב דניאל מוסקוביץ' לחלוקת הפרס. פרס עוז ציון לציונות, תשע"ו 2016, מוענק להרב בני אלון. בחרתי אף פעם קריירה, אף פעם. כל פעם מצאתי את עצמי בדבר שכנראה
יכולתי להוסיף בו משהו, והשתדלתי, ואני משתדל בתחום הזה. הרב בנימין בני אלון הוא בין החלוצים הבודדים שהבינו עד כמה חידוש ההתיישבות היהודית במזרח ירושלים ושמירת האגן הקדוש, השטחים הפתוחים העוטפים את העיר העתיקה, הם קריטיים לשמירת אחדותה של העיר. This is our challenge. We really believe that Jerusalem is not just a political issue. This is the heart of every Jew, of every believer. כשכיהן כשר בממשלה, הגה הרב אלון את תוכנית השרשרת והפנינים באגן הקדוש, שעיקרה שמירה על רצף יהודי באמצעות פארקים ושטחים פנויים מכל בנייה, כשלאורך מחרוזת הפארקים שזורות פנינים של התיישבות יהודית. אחד מפירותיו של חזון זה הוא פארק עמק צורים, שעד הכשרתו כפארק שימש כמזבלה וכאתר לבנייה בלתי חוקית מסיבית. אם אני יכול לשווק את ארץ ישראל ולהגיד טובה הארץ מאוד מאוד, ולומר זאת ארץ חמדה, טובה וחווה, מה עוד ראש ישיבה בפנסיה יכול לבקש חוץ מהזכות הזאת ללכת בכל מקום בעולם ולהגיד ארץ ישראל טובה מאוד מאוד? בשלב ראשון יזם הרב בני אלון את הקמת ישיבת בית אורות בהר הצופים ועמל רבות לחדש ולתגבר את הנוכחות היהודית בשכונות מזרח העיר שננטשו על ידי יהודים במלחמת העצמאות. ואם ירצה השם, אנחנו כולנו נזכה לחגוג בבניין ירושלים באמת, כלומר שבית המקדש ייבנה. בהמשך יזם יצירת רצף טריטוריאלי יהודי באזור זה. תוכניתו שנראתה בתחילה כהזויה והתקבלה בהרמת גבות על ידי הגורמים הממשלתיים והעירוניים, קרמה אור וגידים. הכל עבר בשלום וימשיך ככה להיות בשקט, בשלווה, עם השכנים אין לנו שום בעיה, ואני מקווה שתישאר כאן מעכשיו אחיזה של בית כנסת חי, מתפלל, נושם, פעיל. חובה על הציבור שלנו לעסוק בפוליטיקה דיפלומטית בעולם. אני עכשיו לא בשום פוליטיקה בארץ, אני מחוץ למעגלים המפלגתיים. אני משקיע את זמני בבריסל, בוושינגטון, בהקמת תשתית אוהדת לישראל ולרעיונות שלנו. תרומה נוספת של הרב בני אלון לציונות היא פעילותו הדיפלומטית. הגיע הזמן שנוביל, נוביל וגם נכין תוכניות. זה עם טיפול בנושא של אונר"א והפליטים, זה טיפול בירדן וזה החלת החוק. למה צריך לחכות לאסון של האולפנה כדי להבין שצריך להכיל חוק על ידה ושמרון? זה דברים שדיברנו עליהם וניסינו לעשות אותם שונים. ולא רק כאקט פה, אקט שם, כל פעם לזרוק, לשלוף. כתוכנית, תוכנית כוללת, תוכנית מדינית שהימין מציע. הרב בני אלון הגה וקידם תוכנית מדינית אלטרנטיבית להשגת שלום אמת במזרח התיכון. חושבים ששלום זה משהו שמאלני וששלום זה דבר שלא יכול להיות. אני מאמין שיהיה שלום, אני חושב שחשוב שיהיה שלום, אבל מותר גם להיות יצירתיים, ללמוד מה הקונספציות השגויות. בוא נבחר קונספציות לדעתי ששגינו בהן, אפשר לתקן אותן. השמאל נכשל באופן שיטתי, גם באוסלו, גם בקמפ דיוויד, גם בהתנתקות להביא שלום. ואני חושב שאם לא תהיה לנו לכולנו חשיבה יצירתית. אוקיי. איך עושים את זה? ובשביל זה הלכתי עם היוזמה הישראלית. כדי שהתוכנית תגיע גם למחוזות שמחוץ לימין, הרב בני אלון השקיע באופן ניסוח הדברים ובהצגתם לציבור, כולל הובלת קמפיין פרסומי של ממש. He sparked the imagination of millions. על מהות הוא לישראל? They followed him. אף פעם לא שיווקו ככה יוזמה פוליטית בישראל. זה נראה כמו טריילר ובעברית קדימון לסרט הוליוודי. הקריין אמריקני, המשחק אמין, יש רק בעיה אחת. אין סרט כזה. סרט הפרסומת הפנת האחרון הוא בעצם דרכו של חבר הכנסת בני אלון מהייחוד הלאומי לשווק את היוזמה הישראלית שלו. יש כוח פוליטי שמתבטא גם בקבוצות רציניות. באירופה, באסיה ובאפריקה. וצריך לדעת לאתר את הקהילות האלה, את הנציגים הפוליטיים שלהם, ולגבש אותם. זה הפרלמנטרים למען ישראל. ואני יותר ממוקד בטיעול של האהבה המונית הזאת לכוח פוליטי. And from all of our hearts, אנא השם הושיע נא, אנא השם הצליח נא, we have blessed you out of the house of the Lord. Thank you very much. ה
אני מתכבד להזמין את הרב בני אלון לקבלת פרס עוז ציון לציונות. וכך קבעה ועדת הפרס. פרס מוסקוביץ לציונות עוז ציון לשנת תשע"ו מוענק להרב בני אלון על היותך מנהיג ומחנך המשלם חזון עם מעשה על תרומתך הרבה לחיזוק ההתיישבות היהודית בירושלים וסביבתה, על פריצת גבולות חדשים לתמיכה בינלאומית במדינת ישראל. הרב בני אלון, תודה לרב בני אלון, בני אלון. פרס עוז ציון לציונות תשע"ו 2016 מוענק לגברת קרולין גליק. אני תמיד חשבתי כשהייתי ילדה שמישהו שאומר שהוא כותב הוא מתאר מעשה, הוא לא מתאר מקצוע. הרי כולם כותבים, לומדים לכתוב בכיתה א', אז מה זאת אומרת אתה כותב? In March 2003, I was on the tip of the US military spear during the invasion of Iraq as an embedded reporter with the US Army's 3rd Infantry Battalion. On the eve of the invasion, Battalion Commander Scott Rutter looked at me and he said, "Carolyn, we don't gamble. We take calculated risks." אני לא התכוונתי להיות עיתונאית. אני הייתי בצבא 5.5 שנים. אחר כך עבדתי בלשכת ראש הממשלה, הייתי עוזרת היועץ המדיני של ראש הממשלה. ואז נסעתי לחוץ לארץ לעשות תואר שני. חזרתי לארץ ולא ידעתי בדיוק מה לעשות. פנו אליי ממקור ראשון, ביקשו ממני להתחיל לכתוב מאמרים. אמרתי, בסדר, בינתיים. לקח לי בערך שנתיים, אני חושבת, עד שהבנתי שהפכתי להיות עיתונאית. So I think that this patronizing attitude towards us, that we should be happy that you have a separate standard for Israel, is really, I'm sorry, is a statement of contempt for our intelligence. I consider it to be an obsession. אני הבנתי בלשכת ראש הממשלה שמה שאני רוצה לעשות זה יותר ממה שאני עשיתי שם. וכשעשיתי את לטמה, זה לא בגלל גם כן, שחשבתי שזהו, עכשיו הגעת לשיא, את הולכת להקים איזה אתר מהפכני בנוף הישראלי, באינטרנט הישראלי. פשוט חשבתי, חייבים לעשות את זה. אז עשיתי אותו. כולנו יהודים, מדר בן עד מילים, יהודים ב-100% שרוצים ללקק העקוד. אני הבנתי שאנחנו נמצאים במין מצב כזה, שגם התקשורת וגם האקדמיה וגם הקהילה הבינלאומית לצורך העניין הפחידו, עשו טרור אינטלקטואלי לציבור הישראלי, אמרו אל תאמינו בעצמכם, אנחנו נגיד לכם מה טוב לכם, אל תחשבו שאתם מבינים את המציאות למרות שאתם חווים אותה כל יום. ואמרתי, אנחנו חייבים להוריד את מסך הפחד הזה, מסך האימה הזה, את הטרור הזה, והדרך היחידה שבאמת אפשר לעשות את זה בתקציב מוגבל הוא עם סאטירה, הומור. אנשים לא מפחדים מדברים שמצחיקים אותם. אני בכלל לא אישה מצחיקה, זאת אומרת, אני חושבת שאני מצחיקה, אבל רוב האנשים לא מבינים את הבדיחות שלי, אז כנראה שאני טועה. אבל לא, אני הבנתי שאני צריכה למצוא את האנשים. אני הייתי צריכה להרכיב צוות של אנשים, והתפקיד שלי בכוח היה גם לארגן אותו וגם להפעיל אותו, וגם בעצם לצבוע על מטרות שאנשים שמוכשרים בסאטירה יכולים לקלוע עליהם, וזה מה שבעצם לטמה הייתה. We see all of this nonsense with the BDS.
we see all of these honorees who are anti-Semites being honored by Jews. And we have to call this what this is. A humiliation, an embarrassment, and something that has to end. Thank you very much. ברור לי שהעיתונאות כעיתונאות, כברנג'ה, משפיעה מאוד ויש לה כוח עצום בידיים. שאלה היא איך לרדד את הכוח הזה, איך לגרום לכך שיש קולות אחרים, שגם הקול של העם נשמע, כי בסופו של הדבר המקהלה הזאת מעמעמת את הקול של העם, כך אני חשבתי. וכך אני עדיין חושבת. You cannot claim to be pro-Israel and support this deal. ציונות היום זה ביצור והעצמת הכוח של מדינת ישראל ועם ישראל. זה שמירה וכשיש צורך גם הצלת יהדות הגולה והבאתה לישראל וישוב הארץ. באמת זכיתי. לבנות קריירה שמבוססת על הדבר שתמיד היה לי הכי חשוב, ואני לא יכולה לחשוב על בן אדם עם מזל יותר גדול. אני אוהבת את מה שאני עושה, אני עושה את זה גם ככה וגם ככה. אז עצם העובדה שהייתי יכולה להפוך את זה לקריירה, אז וואו. אני מתכבד להזמין את הגברת קרולין גליק לקבל את פרס עוז ציון לציונות. וכך קבעה ועדת הפרס. פרס מושקוביץ' לציונות עוז ציון לשנת תשע"ו מוענק לגברת קרולין גליק על היותך עיתונאית ישרה ואמיצה במגוון במות בארץ ובחול. על תרומתך הרבה למערכה, על שיפור תדמיתה של מדינת ישראל, על יוזמות והגות מקורית למען עתידו של עם ישראל. הגברת קרולין גליק, את מוזמנת לשאת דברי ברכה, בבקשה. תודה רבה. תודה רבה לצ'רנה מוסקוביץ', חברה שלי, חברה של עם ישראל. תודה רבה. רציתי רק להגיד מספר מילים. תודה רבה למשפחה שלי, אגב. עוד מעט חג השבועות. ובחג השבועות אנחנו קוראים את מגילת רות. ותמיד קראתי אותו וחשבתי שזה היה דבר גדול, אבל קראתי אותו לבנים שלי בשבוע שעבר, וזה קיבל משמעות מיוחדת משום שזה קרה אצלנו ביישוב באפרת, בואכה בית לחם, ועברנו לשם והקמנו שם את נחלת הקבע שלנו בארץ ישראל באוגוסט האחרון. אני חושבת שיש כמה חבר'ה מאפרת. אז רק דבר אחד בפתח הדברים שלי, אז אנחנו מדברים כל הזמן על ירושלים, אבל אנחנו צריכים גם לחגוג משהו אחר, שזה כ"ט באייר, יום שחרור, גוש עציון, חברון, נשכח את יהודה ושומרון, שומרים על ירושלים המאוחדת שלנו. סיפור רות, סיפור מדהים מבחינה ציונית. הרי כל התנ"ך שלנו הוא סיפור ציוני אחד גדול, אבל יש משהו ברות, קודם כל כאישה. יש דבר שם שאם כבר מדברים על פמיניזם, אז שתי הנשים הראשונות שבעצם שחררו את עצמן היו רות המואביה ונעמי. הם הבינו שכדי להביא את הגאולה העצמית שלהם, הם צריכים לקחת את הגורל בידיים ולהתקדם בחיים ולעשות את מה שהם האמינו בהם. עכשיו, נעמי הייתה נורא מעניינת, כי הנה היא הגיעה לארץ נוכריה, והיא באופן אישי שימשה אור לגויים ולגויה. היא בעצם היוותה את האידיאל של היהודייה שהגיעה למואב,
הבנים שלה התחתנו עם בנות מואב, התבוללו, אבל מה קרה? בסופו של הדבר היא לא נשארה גלמודה. להפך, היא הייתה אישיות כל כך מושכת ביהדותה, בנאמנותה לעמה, לגעגועים לארץ ישראל, שהיא הצליחה להביא למצב, בלי כוונה, רק מעצם הדוגמה האישית שלה כיהודיה, שנסיכת מואב, שהייתה בביתה, בארצה, בארץ אבותיה, החליטה לעזוב את הכל, ולכרוך את גורלה עם עם ישראל וארץ ישראל. נעמי היא דוגמה למופת בעיניי של אישה יהודית, ואנחנו צריכים ללמוד ממנה, כל נשות ישראל. אבל יש את רות. רות הזאת נולדה במואב, החליטה לכרוך את גורלה עם עם ישראל, לא בתפוצות, אלא בארץ ישראל. ארץ זרה, עזבה את בית האבות שלה, עמה, וכרכה את גורלה עם עם ישראל. הגיעה למקום, עכשיו היא לא באה לכאן ואמרה, איפה סל העלייה שלי? היא לא אמרה, בואו תעזרו לי. היא הבינה שהיא צריכה לשמור על עצמה ועל נעמי חמתה, והיא קמה השכם בבוקר והלכה בעבודת בעמל מטורף בשדה שהיא לא הכירה. עכשיו אנחנו לומדים כמה סיפורים, מהסיפור הזה אנחנו לומדים כמה דברים. אנחנו לומדים על נשים מדהימות, אנחנו לומדים על ציונות, ואנחנו לומדים על עם ישראל. כשרות הלכה לשדה בועז, היא לא ידעה שזה שדה בועז, היא ידעה שהיא צריכה לעבוד קשה, ושאם היא רוצה להציל את חייה, ואם היא רוצה לבנות חיים חדשים בארץ ישראל, עליה לעבוד, זה הכל. והיא עשתה את זה כפשוטה. והיא הלכה, והיא לא התכוונה שבסוף של הדבר יוולד לה איזה נין שיהיה מלך דוד, חשבה שהיא תביא לחם הביתה. זאת אומרת, זאת אישה שהחליטה שהיא אחראית למעשה, והיא עושה את מה שהיא צריכה לעשות, והיא מאמינה במה שהיא עושה, והיא עשתה את זה, נסיכה, הלכה בשדות. ומה קרה? הכירו בה. עם ישראל ידע לתת הכרת הטוב. הכירו באישה המדהימה הזאת שהגיעה ממואב, לא ביקשה סל קליטה, אבל הם פרסו מעליה סוכת שלומם, חיבקו אותה, קיבלו אותה כאחרון היהודיות, כראשונת היהודיות. קיבלו אותה, כיבדו אותה, ידעו איך לקבל את החדש פה. קליטת עלייה. זה עם ישראל ביופיו בעיניי. עכשיו, למה זה כל כך נגע בי? אז עכשיו, דבר ראשון, כפי שאני אמרתי, אני כיום למעשה אחרי 25 שנים בארץ, עולה חדשה לגוש עציון, לאפרת. ובניי יגדלו שם בעזרת השם בשמחה, כפי שהם עושים היום. אבל הדבר השני זה בגלל שבעצם אני באתי לארץ זרה. אני באתי לארץ, אמנם כיהודיה, אבל שלא הכרתי, ולאורך כל השנים שאני הייתי פה, לאורך כל הדרך, פגשתי אנשים מופלאים בארץ ישראל, יהודים שידעו איך להכיר בטוב של הילדה הזאת שהגיעה לבד לארץ והתגייסה לצבא. ידעו איך לתמוך מי, ידעו איך לדאוג לי. לא הייתי יכולה להגיע לאן שהגעתי בלי החברים שבאו. לאורך הדרך מצאתי, מצאו אותי ושמרו עליי ועזרו לי. לאורך כל השנים. ואני מודה לכולם פה, גם אלו שנמצאים פה, אתם יודעים בדיוק מי אתם. וגם לאלו שלא נמצאים פה. אנחנו צריכים ללמוד שבעצם האור שלנו, האור שנעמי בתור אישה פרטית הקרינה החוצה וגרמה לכך שנסיכת מואב תבוא לארץ ישראל, זה בעצם נמצא בתוך כולנו.
כולנו גם יחד, גם באופן קולקטיבי וכל אחד בנפרד, אנחנו בעצם נושאים את האור הזה. ואנחנו צריכים לעשות אותו תמיד בגאון. אני יודעת שאני עושה את זה, מקור גאווה הכי גדול של החיים שלי, אז אני מודה לכם שאתם מכירים בטוב, שאתם יודעים איך לקבל את החדש, ושבאמת אנחנו באנו לארץ, לא רק בנינו, גם נבננו, ואנחנו נמשיך לבנות ולהיבנות עד שנבנה מחדש גם את בית המקדש. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לגברת גליק. אנחנו ממשיכים. פרס עוז ציון לציונות תשע"ו מוענק למר יהודה הראל. כאן נכנסים זמנית קיבוץ גולן. יש מי שמפקפק בקיומו, או לפחות בזכות קיומו של הקיבוץ, אשר השתכן זמנית בריבוע שיכונים זה. התיישבות של יהודים בארץ ישראל, זה הציונות. זאת אומרת, באידיאולוגיה שאני בא ממנה, מדינה זה לא מטרה, מדינה זה אמצעי. התיישבות של יהודים בארץ, זה המטרה. המרחק הרב אינו מפריע לעיתונאים, אנשי רדיו ויומני קולנוע, לבקר במקום ולדובב את מזכיר הקיבוץ יהודה הראל. כשנוסד קיבוץ גולן במחנה הצבאי הנטוש ללייקה ביולי 67, בהתחלה היו בו 8 אנשים, אבל היום, כאשר עברנו כבר לקיבוץ קונטרה, לנקודה שבה אנחנו נמצאים כרגע, נמצאים במקום אנשים מחוץ לארץ, מארץ, מקיבוצים, מערים וממושבות. 4 ימים אחרי מלחמה, בתנצת, הזמין אותי לפגישה שעושה בגדות של נציגים מיישובים בגליל. הרעיון היה להקים יישוב על הרמה הסורית, ככה זה נקרא אז, כדי להבטיח שלא יקרה לרמה הסורית מה שקרה לסיני ורצועת עזה אחרי מבצע סיני. האישור שלנו היה להיות קבוצה לאיסוף בקר מטעם צה"ל, ומזה התפתח הקיבוץ. שלום, נשמע היטב. קיבוץ גולן איננו פועל בחלל ריק. עוד 9 יישובים בהיאחזויות מצויים כיום ברמה. שימשתי בתפקיד מזכיר, אז... והייתה לי נטייה גם לעסוק בענייני חוץ, הקשר עם הצבא, עם הממשלה. זה היה החלום שלי, כי אני הייתי במנרה ולא הייתי בין אלה שהקימו. להחזיר או לא להחזיר את מה שהיה. פחות מכל מוטל בספק עתידה של הרמה. שכן כאן קבעו עובדה, ההתיישבות ברמת הגולן. ב-78 או 9, בגין החליט לוותר על יישובים שפתחת רפיח. ואופירה וימית. וראינו שהממשלה לא יכולה להקים יישובים, אבל יכולה להרוס. זה הביא את ההצעה להכיל את החוק הישראלי בגולה. במבצע מאומץ הצליחו להחתים 750 אלף תושבים הקוראים לממשלה להכיל את החוק הישראלי ברמת הגולן. אנו פונים לכנסת, לממשלה ואליך לעשות הכל להחלת ריבונות ישראל בגולן. אחרי 3/4 שנה ומניפולציות פוליטיות מורכבות, שכנענו את בגין והוא הכיל את החוק הישראלי בגולן. משפט אחד מסכם ופשוט. כל ממשלה בישראל תתחשב במסמך הזה. אני בדרך כלל לא מאמין בפוליטיקה, אבל בזמן שרבין היה ראש ממשלה בפעם השנייה, שלחו אותי ועד יישובי הגולן לארגן את השמאל בארץ שיתמוך בגולן. והקמנו תנועה שנקראת הדרך השלישית. רק הדרך השלישית תבטיח כי כל ממשלה שתקום תהיה ממשלת מרכז אחראי. וזה תפס גובה והמון אנשים הצטרפו. ואז חשבנו שלעצור את האפשרות, רבין היה במסע ומתן עם הסורים, ואני ידעתי בדיוק איפה זה עומד.
נלך לבחירות לכנסת ונעשה סיעה שלא תיתן לעשות את זה. נשיא המדינה מארח הערב בביתו בירושלים נציגי יישובים מרמת הגולן. לכאן לבית הנשיא הגיעו נציגים מכל סוגי ההתיישבות בגולן, מן המושבים, מן הקיבוצים וגם מההתיישבות הדתית. כתבנו נפתלי בן סימון מדווח כי הנשיא חזר על עמדתו, ולפי הכל נסיגה בגולן חייבת אישור במשאל עם. המאמץ הגדול שלנו בגולן, ככה אני ראיתי את זה, זה להביא חיים נורמליים לגולן. המטרה שלי, אפשר להגדיר אותה בנורמליזציה של האזור הזה, שיראו בו שדות ומטעים ובתים וילדים ובתי ספר, והוא יתקשר בתודעה, במיתוג שלו, עם פירות ועם יין, ולא עם מלחמות ועם ביטחון. אני מאמין בהתיישבות, אני מאמין בארץ, ואני לא חושב שהאדמה זה פשיזם. בעיניי, החיבור של העם היהודי לאדמה, זה המהות של הציונות. אני מתכבד להזמין את מר יהודה הראל לקבל את פרס עוז ציון לציונות. וכך קבעה ועדת הפרס, פרס מוסקוביץ' לציונות עוז ציון לשנת תשע"ו, מוענק ליהודה הראל על היותך אבי ההתיישבות החדשה ברמת הגולן, על תרומתך הרבה להגנה ולשמירה של הריבונות הישראלית ברמת הגולן, על הדוגמה האישית, המנהיגות והשליחות הציבורית. יהודה הראל, אנחנו נשמח מאוד לשמוע כמה מילים מפיך. יהודה הראל, בבקשה. ערב טוב חברים, יש לי כאן הרבה חברים. ערב טוב, תודה לצ'רנה ולמשפחת מוסקוביץ'. בגמלה שנפלה בשנת 67 מצאו מטבע אחת שנטבעה בגמלה. במטבע הזאת היה כתוב לגאולת ירושלים הקדושה. כלומר, הלוחמים שלחמו בגמלה ונפלו בה, לחמו על ירושלים. שלוש שנים לאחר שנפלה גמלה, נפלה גם ירושלים. גמלה לא תיפול עוד פעם, וגם ירושלים לא תיפול עוד פעם. אני מבין שאני מקבל כאן את הפרס הזה בשמם של חברים רבים שהגיעו צעירים לגולן ונתנו אותו לעם ישראל, לארץ ישראל ולמדינת ישראל. מצאתי אתמול נייר עם דברים שאמרתי לפני כמעט 40 שנה במלאת עשור לגולן, וחשבתי שמתאים לקרוא אותם כאן. בתום אז אמרתי ככה, ואני קורא את זה מכתב היד שכתבתי אז, בתום מלחמת ששת הימים, כמו בסופה של כל מלחמה, השתחרר העם מהמילואים, האנשים חזרו לעיסוקיהם ולמשפחתיהם. המציאות הקשה והלקחים המחייבים של תקופת ההמתנה הודחקו והאשליות שבו לפרוח. ואז, בטרם שפגה תחושת הסכנה, בטרם חזרו האשליות, לקחו על עצמם מעטים להפוך את התחושה הפתאומית שהייתה יכולה להיות חולפת לעובדה היסטורית. הגולן חלק בלתי נפרד מישראל. בשנים מועטות צריך היה לתקן הזנחה ושכחה של דורות ולעשות את הגולן שוב לחלק מישראל, לחלק מהתודעה הלאומית, לחלק מהטבע של הארץ מנופה והכלימה, לחלק מהעם והנוער, לחלק מהעבר ובהיסטוריה. תוך שנים מועטות להפוך את הגולן מהרמה הסורית השחורה והמצולקת, מי שזוכר, לחבל ארץ בצפון, עם מטעים וסודות, ממטרות מסתובבות,
בקר במראה, בתי ספר וגני ילדים, ארץ ששרים עליה ואוהבים אותה, מטיילים בה וחופרים את עברנו מאדמתה. את זה לא ניתן היה לעשות בהכרזות ומאמרים. את זה לא הייתה אפילו הממשלה יכולה לעשות. הגולן הוחזר לעם ישראל רק על ידי הנוער שעלה והתיישב בו, איבד את אדמות הבזלת, בנה יישובים, גידל ילדים, התאהב בנוף, בנוף הסלעים, בטילים, במפלים, נאחז בקרקע ולא הרפא, גם במלחמות וגם כאשר אחזה החולשה בעם, במדינה ובממשלה. ייתכן, אבל מתיישבי הגולן זכו להרבה יותר מתודה. הם זוכים בידיעה שנתנו לישראל ולעם ישראל את הגולן שחזר להיות חלק מארץ ישראל וממדינת ישראל לתמיד. תודה רבה ויום ירושלים שמח. תודה רבה ליהודה הראל, הפרס שלך, האות, בבקשה. ותודה רבה גם לרב דניאל מוסקוביץ', תודה רבה לכם. תודה רבה לכל הזוכים וברכות, מזל טוב לכל הזוכים. תודה רבה לחברי ועדת הפרס. לפני שהטקס הרשמי יסתיים בשירת ההמנון הלאומי, אנו מבקשים להודות לרשות הטבע והגנים, ובמיוחד למנכ״ל שאול גולדשטיין, על האירוח, על האכסניה ועל המקום הנפלא הזה. תודה רבה שאול גולדשטיין. לפני שנפנה את הבמה ללהקת G2, שיעלו אותנו מעולם הדיבורים אל עולם הניגונים, ופשוט נשיר ונשמח עם ירושלים, כמה הוראות קצרות. המתקשים, ורק המתקשים, אחרי שהסתיים המופע של G2, מוזמנים לפנות דרום לחניה התחתונה, ומשם תהיה לכם מסע למתחם הכניסה העליון ברחוב הדסה למפל. האורחים שהגיעו בהסעות מאורגנות, האוטובוסים שלכם יחכו בכניסה העליונה ברחוב הדסה למפל. תודה לכולכם, תודה לאנשי ההפקה ולאנשי ועדת הפרס שעבדו קשה מאחורי הקלעים. תודה לקהל הנכבד שהגיע, תודה לירושלים על הזכות לחיות בה ולערוך בה אירועים כאלה. ועכשיו נשיר ביחד את ההמנון הלאומי, התקווה. תודה רבה, אפשר לשבת, ועכשיו גבירותיי ורבותיי, בואו נשמח ונחגוג עם להקת G2, בבקשה! תודה רבה עודד מנשה, תודה רבה לכם חברות וחברים יקרים. אולי לא נשארים איתנו, זה בדיוק הזמן לשמוח, בואו אלינו קרוב עם הדגלים. ישראל תחת בשם, עזרה ומגן אמור. ישראל, ישראל תחת בשם, עזרה ומגן.
חינם כל היום. ישראל, ישראל, אתך בשם, עזרם ומגינה ומהות. ישראל, ישראל, אתך בשם, אוי עזרם ומגינה כל היום. כן, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי להישאר. שרים לבד חזק, כולם תספון, כולם אנחנו מאמינים ו... אנחנו מאמינים ומאמינים ולנו על מי להישאר. אוי אלא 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 אבינו, אבינו שבשמיים. ו... אז מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד. ולנו יש את מלך העולם, הוא שומר אותנו. חברים, שירו לבד כולם. מי שמאמין, יפה יפה. והוא שומר אותנו מכולם. אנחנו מאמינים, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו אמין להישאר. אבינו שבשמיים, אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אלא אלא אבינו, אבינו שבשמיים. חברים, אנחנו עודים פה ואנחנו רוצים שיהיו כולם עם ישראל, עם ישראל. חברים, בטיחות, אם אפשר לרקוד פה, בבקשה, אנחנו נמשיך לרקוד עד הבוקר, בבקשה, לרדת.